בכנס עסקנו היום הרבה היבטים של מחקרו של מאיר, וגם במיוחד במושב הראשון דנו ביחסים מורה ותלמיד, יחסים ביניהם. אגב, חז"ל דנו בזה מהיבט אחד של המורים, אמרו אין אדם יקנא לא בבנו ולא בתלמידו. זו אמרה יפה, באקדמיה זה לא כל כך מתאים תמיד, ולכן כשהעליתי את השאלה הזאת פעם בפני מישהו, אז הוא אומר, קנאת סופרים מרבה חוכמה. היום במושב הזה, שניים משלושת המרצים, הם מביאים את הצד השני. הם תלמידי מאיר, שעשו את עבודת הדוקטור שלהם בנושאים הקרובים לליבו. והם מחזירים לו היום, מביאים היום, את ההערכה ואת החיבה שהם מצאו בו כשהוא הדריך אותם בעבודתם. הקשר ביני לבין מאיר חוזר לשנות ה-70, ואז כשהוא בא למחלקה, קיבלתי אזהרה מאחיו הגדול נפתלי, שהיה חבר שלי. נפתלי אמר שהנה האח הצעיר שלי מאיר מגיע למחלקה, וייעצתי לו לשבת לשמוע אותך. אבל תיזהר, הוא בחור שמחכים, וכך היה במשך השנים היחסים הטובים בינינו. לפעמים לא ידעתי מי זה המורה ומי זה התלמיד. אז בכל פנים, סליחה, אני לא אמרתי לחוות את זהו, כן. מה שאנחנו במשך השנים, הייתה לנו דו-שיח חברותי ואקדמי פורה במשך השנים, ועבדנו יחד בכמה מחקרים, והיה משהו תמיד מלבב ויחס טוב בינינו. אני זוכר עוד דבר אחד שאני לא יודע מי יודע את זה, פרשת הדוד. הדוד הוא כינוי של הגאון רבי שאול ליברמן. אחרי שנפצע מאיר, ישר ושכב בתל השומר, אז ביקש ממני הדוד, רב שאול, לקחת אותו, לבקר אותו שם. אז הוא, אחרי הביקור, יצא מהחדר ומאוד התרגש. ומילה אחת היה יכול להגיד לי פעם ופעמיים. הוא אמר, איזה כלי, איזה כלי. ואני עומד שם, לשון הישיבות, כלי, איזה כלי, עירי, לא. הכלי, איזה כלי מלא וגדוש חוכמה ותורה. כך הוא אמר, מישהו יצא מאחד. עכשיו, אנחנו רוצים להציג את המרצה הראשון, פרופסור יהושע שוורץ, שהוא יושב ראש של מרכז רנט לחקר ירושלים, חוקר מהולל שעוסק גם בארכיאולוגיה, עוסק בעיקר בארכיאולוגיה, אבל בתחומים הקרובים למאיר, הצד החברתי של הממצא הארכיאולוגי. אז אני מבקש יהושע לבוא כאן. תודה. טכנולוגיה זה לא בדיוק הצד החזק שלי, אז אחרי שהצלחתי כן לפתור את הבעיה הזאת, ניתן בעצם להתחיל. כן. בדקות הבאות אעסוק בצעצועים, ובמיוחד בצעצועים שנזכרו בספרות חז"ל. המטרה שלי היא כלהלן.
חז"ל מזכירים הרבה מאוד אובייקטים במסגרות שונות ומסיבות שונות. חז"ל גם מזכירים צעצועים בנסיבות שונות וברמת פירוט זה או אחר. הפירוט בשבילי קריטי. אם חז"ל מזכירים שור למשל, אנחנו בדרך כלל יודעים איך נראה שור. לא צריכים יותר מדי פרטים במקור שעוסק בשור, אלא אם יש ממש סיבה הלכתית או מדרשית לעשות כך. תיאור כללי או רמז וקליק, אנחנו כבר רואים את השור. ומה לגבי צעצוע? כולם משחקים, וזה ממש כולם, ולפעמים משחקים עם צעצוע. אם חז"ל מזכירים כדור, עגלה, צעצוע, כן, קובייה, או כל צעצוע אחר, במסגרת זאת או אחרת, האם הקורא את המסורת היה יכול לדמיין את האובייקט או את הצעצוע? האם יש אותו קליק כמו אצל שור? אנו נבדוק מסורות צעצוע אלה או אחרות, נסגור עיניים ונשאל, האם הקורא, אנחנו, מצליחים לראות את הצעצוע? האם מה שאנו רואים הוא מדויק? אם אפשר לקרוא אובייקט כטקסט, וכך עושים בארכיאולוגיה, ואהרון, אני באמת לא ארכיאולוג, לא עוסק בארכיאולוגיה, אני עדיין מגדיר את עצמי כהיסטוריון, כמה מהחברים הטובים שלי הם ארכיאולוגים, אבל כן, לא נעמיק. זה שיש לי תפקיד לא אומר שאני ארכיאולוג. וכך עושים בארכיאולוגיה, או בחקר תרבות חומרית, האם ניתן לקרוא טקסט כאובייקט? לפני שנתחיל, עלינו לעסוק במספר עניינים כלליים ובמיוחד למה צעצועים. תשובה אחת כבר הזכרתי, כולם משחקים. אני מעוניין בחקר ביוגרפיות של אובייקטים בכלל ובחברה היהודית ובספרות חז"ל בפרט. אם נקרא מסורות על שור או חמור, אין בעיה. על כוסות או צלחות, מה שלא נדע מיד נוכל להשלים מהר. אלה אובייקטים שקל לדמיין אותם ובמיוחד למבוגר שקורא את המסורת. אבל צעצוע? הנה הוא משהו יוצא דופן. ובמיוחד למבוגר שלא תמיד מצוי בעולם הצעצועים. שנית, זאת אומרת למה צעצועים, גם המשחק וגם הצעצוע מילאו תפקיד חינוכי ואו תרבותי. ובכן, תכירו את המשחק או את הצעצוע, ותבינו יותר טוב את החברה. שלישית, וברמה קצת יותר פרוזאית, אנו ביום עיון לכבוד פרופסור מאיר בר אילן. ומאיר עסק בין היתר, ויש הרבה מאוד יתר, כן, במאיר, הוא עוסק בהרבה מאוד דברים, אבל הוא עסק גם במשחקים בעת העתיקה, למשל, משחקי ילדים בעת העתיקה, בדברי הקונגרס העולמי ה-11 למדעי יהדות תשנ"ד. מאיר עסק במשחקים, ולהגיד את האמת גם אני, והרבה מאוד, אבל היום אני מגביל את הדיון לצעצוע שהינו אובייקט והקשר בין הכתוב והוויזואלי. ועכשיו עוד עניין כללי. לשחק אפשר בלי צעצוע. משחק אפשר בלי צעצוע, אבל צעצוע בדרך כלל מעיד על משחק. הבעיה היא שלא קל לזהות צעצוע. לפעמים אובייקט לא נוצר כצעצוע, אבל הפך צעצוע, בין באופן ארעי ובין באופן קבוע. לפעמים צעצוע הפך למשהו אחר, ובלועזית, toys are fluid context related ולא object related. יכול להיות צעצוע רגע אחד ומשהו אחר רגע שני. אבל למטרתנו, אם חז"ל מתארים את האובייקט כצעצוע במסורת צעצוע, אז אין ספק, מדובר בצעצוע. לפעמים אובייקט הוכר כצעצוע על ידי ילדים, אבל מבוגרים לא היו רואים באובייקט כצעצוע. אין לי בעיות עם מה שמכונה ספוילר. כבר עכשיו אטען שתיאורי צעצועים בספרות חז"ל הם כאלה שמאפשרים תהליך ויזואלי. נטען גם שהתיאורים עוצבו בכוונה תחילה, כך לאפשר תהליך ויזואלי זה. חז"ל כמובן היו מודעים לכך שהם לא יכולים לצרף תמונות למימרות או לסוגיות.
הם גם היו מודעים לכך שצעצוע אולי קשה יותר לדמיין משור, ולכן הם ראו את העיצוב התיאורים האלה כאתגר. הם הצליחו בכך בכבוד. הטענות שלי מבוססות במידה מסוימת על העבודה של הפסיכולוגית אלנור ראש, ועבודתה על קטגוריזיישן, דהיינו ליצור קטגוריות, מילולית או ורבלית. ראש טוענת שיש שלוש דרגות בתהליך הקטגוריזציה. אני מודה שאני עוסק בהרבה מאוד דברים מוזרים, אבל להגיד את האמת, גם מאיר עוסק בדברים מוזרים. אז זה בסדר, תסלחו לי את הגיחות לכל מיני תחומים. שלושת הקטגוריות בשבילנו הם superordinate, basic and subordinate. הדרגה השנייה, הבינונית, הבסיק, היא הדרך היעילה ביותר לאפשר הפיכת תיאור לתופעה ויזואלית. למשל, אם חז"ל כותבים צעצוע, הדרגה היא superordinate. צעצוע, צעצוע, לך נדע מה זה צעצוע. אז זה כללי מדי כדי לתרגם ויזואלית. אבל אם הם יכתבו כדור, אז סביר שהקורא יצליח לדמיין כדור. האם זה בדיוק הכדור שחז"ל מתארים? זאת אומרת שזאת שאלה טובה ונתייחס בהמשך. אבל השימוש בכדור משקף את הרמה הבסיסית, basic. אם חז"ל יתארו סוג מסוים ומדויק של כדור, נגיד פוליס, שאני אסביר מה זה בהמשך, הספק רב אם קורא יצליח לדמיין אותו, אלא אם הקורא ממש בקי בנידון, וסביר שלא היה. זאת הרמה הסאב-אורדינט. טענתנו היא שחז"ל מתארים ברמה הבסיסית בכוונה תחילה, לאחר כמובן שהם הסתכלו על האובייקט, ואולי אפילו יותר מפעם אחת. לא פחות מדי פרטים, אבל לא יותר מדי, כדי לבלבל. טענתנו היא שלפעמים ברמה הבסיסית חז"ל אפשרו יותר מפירוש אחד, וגם זה נעשה מכוונה תחילה. עוד נקודה חשובה. המקורות שלנו הם עסק למבוגרים. מה שאני מתאר הוא עסק למבוגרים. מבוגרים קוראים את המסורת ומדמיינים. אבל מי שמשחק הוא ילד. סביר להניח שכל התהליך היה שונה אם חז"ל היו כותבים, למשל, ספרות ילדים. לסכם אם כן מה שאנו עושים, ניתן לתאר את זה כויזואליה הפוכה. חז"ל הסתכלו על אובייקט ותרגמו למילים. אנו מסתכלים על המילים ומנסים להפוך אותן בחזרה לאובייקט. עכשיו נחסוך בזמן, כן? הזכרנו את הקטגוריות של ראש, אבל צריכים להבין כמובן שיש סיבות נוספות או קטגוריות נוספות. והדברים האלה מעצבים למעשה את מה שאני מציג בפניכם. לפעמים יש פירוט ברמה זאת או אחרת בחז"ל, היות שעוסקים בהלכה. וההלכה דורשת פירוט. אם אנחנו לא מבינים במה מדובר, איך אפשר להבין את ההלכה? לפעמים ההלכה מזכירה אובייקט באופן אקראי, כן, כמשהו משני, כמשהו שמשלים. ולכן אנחנו נתחיל עם המסורות, שהן המסורות המפורטות של חז"ל, כשיש הרבה מאוד פרטים לגבי צעצוע, היות שיש צורך הלכתי. לאחר מכן אנחנו נזכיר מסורת זאת או אחרת, שהאזכור הוא דרך אגב. לאחר מכן אנחנו עוברים לאגדה, כשפחות או יותר אותו תהליך קיים גם לגבי האגדה. ועכשיו שבאמת מבינים מה שאני מתכוון לעשות, נראה אם אני מצליח למעשה מסתדר עם זה. כן? ולכן, אני דילגתי על התמונה הראשונה, היות שאני מכין פאורפוינט, אני לא תמיד מבין מה שאני עושה, ושמתי את התמונה שאני צריך להיות התמונה השנייה למעשה בשקף הראשון, ואמרתי לזלזול יישאר שם. כן? ולכן, כן? המקור הראשון שלנו הוא עגלה של קטן, טמאה מדרס וניטלת בשבת, ואינה נגררת אלא על גבי כלים.
רבי יהודה אומר, כל הכלים אין נגררים חוץ מן העגלה, מפני שהיא כובשת. יש שינויי נוסח, אני לא נכנס לשינויי נוסח. כן? שימו לב לרשי, זאת אומרת, אני כן נכנס אבל לא כאן. כן? רשי מפרש, כן, שעושים לו לשחוק ויושב עליה ומטלטלין אותו עליה. תוספות, דהיינו כלי שעושים לקטנים להתלמד להלוך, והיא עומדת על שלושה אופנים ואוחז בה בידו, והיא מתגלגלת לפניו תמיד. מדובר, כן, בשני צעצועים שונים, הן לפי רשי, הן לפי תוספות. אני רוצה להחזיר את זה, להחזיר לכאן, אוקיי. כן. רשי רואה כאן עגלה של ממש, אבל עגלה קטנה, בשביל קטן לשחק בו, והוא יושב עליה. לא מדובר בעגלה מיניאטורית, כן? מדובר באמת בעגלה, אם הייתה עגלה רגילה, זאת עגלה בשביל מבוגרים לעבוד עם העגלה הזאת, והילדים מקבלים, כן, מעין גרסה קטנה של העגלה הזאת. היא עגלה לכל דבר. זאת רשי. כן? תוספות, כפי שראינו, למעשה עוסקים, כן, בעניין של הליכו. עכשיו אפשר לראות תמונה למעשה, ואני יודע שהתמונות לא תמיד מתאימות, אבל למדתי במשך הזמן שצריכים להקפיד על copyright. ולכן, אם תשימו לב, הכל זה public domain. ולכן, בחרתי בתמונות שאף אחד לא ידבע אותי, זה הכל. כן, מילא אף אחד כאן לא ידבע אותי, אבל כן, רוצה להיות בטוח. זה גם מופיע במקום אחר באנגלית, ולכן צריכים להיזהר. ולכן אפשר לראות למעשה מעין עגלה של רשי. וכאן אנחנו יכולים לראות, כן, עגלה של רבנו תם. עכשיו תשאלו אותי, אבל זה מאות שנים לפני כן וכולי, אני חסיד גדול של מה שנקרא ללנג דורי, זאת אומרת, כן, בתרבות חומרית ההתפתחות היא מאוד מאוד איטית, כן, אובייקט, צעצוע של התקופה היוונית, אנחנו עוד נמצא את הדבר הזה, כן, מאות שנים לאחר מכן. אני אגנוב מעצמי 30 שניות כדי להסביר את זה. פעם טיילתי באנגליה והגעתי לבית של הסבא של ג'ורג' וושינגטון. כן, היה פרוור של אוקספורד, ואני עולה לקומה השנייה, לחדר השינה של ההורים, ששם כנראה הילדים ישנו, הילדים הקטנים. ויש מדריכה אנגליה מאוד מאוד מרובעת וכולי, כולם תיירים מאוד מאוד ממושמעים, כן, ואני נכנס לחדר, אני רואה הליכון קצת דומה למה שרואים כאן, ואני לא יכול להתאפק ואני צועק, כן, תוספוס וואגן, right? וכל רם, ופשוט כולם מסתכלים, כן, כן, מה זה הבן אדם, מי זה הבן אדם הזה, כן, אבל כל כך, וזה היה מאה 17, כן, אבל זה היה בדיוק אותו דבר, כן, ולכן כאן יש לנו למעשה גם רשי וגם תוספות, כן, שתי אפשרויות בעצם לזהות את העגלה. יתר המרכיבים במשנה מוסיפים פרטים נוספים שמשתווים טוב הן לפרשנות של רשי והן לפרשנות של התוספות. תומת מדרס, משמע שיושבים או נסמכים. העגלה נגררת, אז היא לא גדולה, והיא נגררת היות שהיא גרירתה לא עושה חריץ. והיא לא עושה חריץ היות שבתוך הבית היא נגררת, לא על רצפת אדמה, אלא על שטיחים או מחסלות ששמו על הרצפה. אבל גם זה מגביל את הגודל. עגלה גדולה הייתה עושה חריץ. שימו לב לכמות, כן, של הנתונים והפרטים כאן, ולמה הכמות היות שיש עניינים הלכתיים רבים, שאני לא נכנס אליהם, אבל מי שבאמת צריך ללמוד הלכה מזה, צריך לראות ממש עגלה. אבל תזכרו, אני אמרתי שהעגלה, התיאור צריך להיות בייסיק, כן, ונראה איך שזה עובד. האם אנו יכולים לראות את זה? אני לא בטוח שאנו היינו יכולים לדיין מספיק, כדי להחליט לגבי רשי או תוספות. אבל לקורא הקדום של הסוגיה יש עזרה. אלה הם שתי התמונות. הקורא הקדום היה מכיר את הדברים האלה. כן? הוא הכיר מן הסתם עגלות של העת העתיקה וגם עגלות צעצוע. יוליוס פולוקס, הלקסיקוגרף, בן הלקסיקוגרף, בן המאה השנייה, בונומסטיקון שלו, מתאר את ההמקסיס או את הפלסטלום וכותב שהוא מיועד למשחק. הפלסטלום הוא הצורה קטנה של הפלסטרום, העגלה של המבוגרים, בדרך כלל העגלה חקלאית, כן, שמבוגרים עבדו איתו. כל זה היה מן הסתם מוכר לקורא, או ללומד הקדום. זהו אגב רשי,
ומה לגבי תוספות? התמונה השנייה. כן. עכשיו, בנקודה האחרונה, מה שאני רוצה לטעון הוא, הרי אמרתי שהטענה היא שהתיאור הוא בייסיק, ולכן אי אפשר להחליט אם זה ראשי או תוספות, היות ששני הדברים האלה כן אפשריים, ותאמינו לי, יש עוד תמונות. הטענה שלי היא שחזל, שהמשנה בעצם, עורך המשנה, עושה את זה בכוונה תחילה. עורך המשנה, שהוא בעצמו אולי לא יודע לאיזו עגלה, כן, ההלכה מתכוונת, כן, שהוא גם שואב ממשהו, הוא משאיר את זה ברמה שמאפשרת גם את הפירוש הראשי בהמשך, וגם את הפירוש של תוספות. זה אגב דבר אדיר לדעתי. זה מעיד על כישרונות העריכה והכתיבה של חז"ל. זה משהו שמבחינתי קשה לתאר את הגדלות של הדבר הזה מבחינת כתיבה. עוברים הלאה, אנחנו עוברים לכדור. כן? הדוגמה הבאה שנביא לצעצוע מתואר בספרות ההלכה בצורה מפורטת היא הכדור. המשחק בכדור היה פופולרי בעולם העתיק בכלל וגם בחברה היהודית, בנים ובנות, ילדים ומבוגרים. כולנו פחות או יותר יודעים איך כדור נראה, אבל יש סוגים רבים של כדורים, גם היום וגם בעת העתיקה בעולם ההלניסטי רומי. כדורים אלה היו בגודלים שונים ונעשו מחומרים שונים ונתמלאו גם או לא מחומרים שונים, היו פשוטים ומפוארים. נעשו מבגד, אור ואפילו מטרקוטה או מזכוכית. באו בשלל צבעים. מה אומרים המקורות? והאם נוכל לדמיין את סוג הכדור על פי המקורות? דבר ראשון, אין בכדור, אין בספרות חז"ל תיאור של כדור מפואר. בואו נסתכל תמונה שנייה. תראו את הכדור הזה, ואני מתנצל, כן, על כן, אופי הבגדים, אבל לוקחים מה שיש. כן? תסתכלו על הכדור הזה, אנחנו יכולים לראות כן, שמצבעים שונים, זאת אומרת, מדובר בכדור מפואר כאן. כן? זה אנחנו לא נמצא למעשה כן, בתיאורים של חז"ל. כן? רק את הכדורים הפשוטים. עכשיו, אם מסתכלים, חוזרים למקורות, אם מסתכלים על שני המקורות הראשונים, שאני לא אקרא כדי לחסוך בזמן, השורה התחתונה היא בשני המקורות האלה, שמדובר בכדור שנעשה מאור, ולא הרבה מעבר לזה. אני אקרא. בשני המקורות הכדור הוא מאור, ויש התייחסות גם למילוי. על פי התיאור, אין זה טוב או רצוי להוציא את המילוי. אבל אין לנו בעיה, היות שאין לנו X-ray vision. אנחנו לא מסתכלים ולא צריכים לראות את המילוי, ולכן אני יכול להתעלם מהמילוי, מה שאני רוצה לראות ולשאול, האם אנחנו יכולים לראות את הכדור? כן, בזה שיש מילוי, אנו מבינים מיד. שאנו עוסקים בכדור, עכשיו, אין אנו עוסקים ברגע שיש מילוי באיזה סוג של כדור, כן, אין אנו עוסקים בכדור שנקרא פוליס, הכדור הזה אני הזכרתי, לכדור הזה יש מילוי של אוויר. ואם על פי המשנה, שתי המשניות, אנחנו יכולים להבין שיש מילוי, זה לא פוליס, כן? אז אנחנו הורדנו אפשרות אחת. ממה נעשה המילוי? סביר להניח שמדובר במילוי המקובל, שיער, נוצות או אפילו חול. מישהו יזרוק עליך כדור כשהמילוי הוא חול, אתה לא תשכח את זה הרבה מאוד זמן, כן? אפילו אם אתה ילד, כן? המילוי יתייחס, כן, להלכה. אבל לא עוזר בוויזואליות, היות שלא מסתכלים פנימה, כמו שאני אמרתי. הקורא את המקור מדמיין כדור של אור שיש בו מילוי, אבל מילוי לא צריכים, הוא מדמיין כדור של אור, מה הגודל? עוד לא יודעים. כן, גודל? לא נביא ממקור הזה. סוג התפירה? לא ידוע מכאן. מה רואה הקורא? כל זה שנזכר בשני המקורות הוא שמדובר כן, בכדור גנרי. כן? לא עוזר לנו הרבה, כל הדברים בשתי המשניות הם אור, ולכן גם הכדור זה אור. כן? מה לגבי הגודל? משנה השלישית, שאני גם לא אקרא, אבל כן, תסתכלו, שלוש על שלוש, עוד מעט אני אסביר את זה, כן? שלוש על שלוש הכוונה היא לאצבעות, שלושה על שלושה הכוונה לטפחים. כן? ולכן בואו ננסה להבין מה הגודל, וזה עוזר לנו לראות את זה. כן? ולכן אנחנו מוצאים את הדברים הבאים. יש כאן התייחסות למילוי ולכדור, ויש גם שתי אפשרויות לגודל הכדור. המילוי הוא כנראה סוג של בגד או סמרטוט. מה בדיוק? לא חשוב לנו, היות שאנו לא מסתכלים פנימה.
אבל כמות המילוי יכולה להשפיע על גודל הכדור. 3×3 הינן אצבעות. האצבע נע בין 1.65 עד 2.19 סנטימטר. השלושה הם טפחים, מ-9.9 עד 7.4 סנטימטר. בתוך הכדור איננו יודעים אם זה כל המילוי או חלק, אבל לגבי הכדור, גודל הכדור, ניתן להגיע להשערות סבירות. קוטר הכדור הקטן הינו בין 6.3 ל-8.3, אם זה לא אומר לכם שום דבר, עוד מעט נראה תמונה, כן, סנטימטר. זה כדור קטן. הגדול, הקוטר הוא בין 29 ל-38 סנטימטר. ומן הסתם היו מחזיקים בו בשתי ידיים. לעומת הראשון, שיד אחת הייתה מספיקה. אולי כל זה לא עוזר לנו לדמיין את הכדורים האלה, כן, אבל הקורא הקודם היה יכול מן הסתם להכיר כדורים פשוטים גנריים בגודלים שונים, כן, וכאן אנחנו יכולים, כן, לראות, עוד מעט נחזור למשנה הזאת, כן, כאן אנחנו רואים בחורה למעשה שמן הסתם מחזיקה ביד, כן, כדור קטן, כן, עכשיו אם כאן, יש משהו בינוני, אני לא רוצה כן להגדיר. כאן, זה ממוזיאון בקפריסין, שבמקרה הייתי ברכב, עברתי באיזה, אני הולך חור בקפריסין, וראיתי שלט מוזיאון, ואז כן הגעתי למעשה, ידעתי על הפסל, אבל לא ידעתי שאני במקום של המוזיאון, אז הגעתי למקום. שימו לב שביד אחת יש כדור גדול, אמנם הוא מחזיק ביד אחת, וביד שנייה יש לו כדור קטן יותר. כן? ולכן יש לנו כאן אפשרות למעשה להבין את ההבדל. אבל בואו נחזור שנייה, כן, למקור, כן, השלישי. יש מקור נוסף, זה המקור לפנינו, וכאן אנחנו יכולים גם לתת את המידות למעשה של אחד מהכדורים. יש לנו למעשה משנה שמדבר על מה שנקרא צמיד פתיל. כן? כאן מדובר בצמיד פתיל שנותנים בפי חבית. כן, אנחנו כדי, אני יודע, כמעין פקק בתוך פי החבית, שמים כדור. עכשיו, אם אנחנו יכולים לדעת, כן, את הממדים של החבית, אנחנו יכולים לנסות להבין כמה גדול הוא הכדור. או, כפי שכתבתי, אם מכירים את צורת החבית וגודל החבית, כן, אנחנו יכולים להגיע למסקנות. הקולגה שלי, פרופסור דוד אדן ביוביץ', עסק הרבה בכלי כפר חנניה והביא דוגמאות רבות של חוויות מסוג זה. איננו נכנסים לפרטים. הוא מביא פורם 5A, אז הקוטר של פי הכלי שם הוא 4.5 עד 6 סנטימטר. זהו פחות או יותר הגודל של הכדור הקטן שהזכרנו כרגע. כדור כזה מן הסתם היה מוצק יותר ממה שהזכרנו עד עתה. וזה מתאים דווקא לסוג פופולרי אחר ונפוץ של כדור בעולם הרומי, הפילה, כן? זה כדור קטן ממש, אתה לא רוצה פילה בראש, כן? אתה גם לא תקום מזה. כדור קטן ומוצק ומוכר. גם המפרשים של ימי הביניים הכירו כדור זה, הפילוטה. הקורא את המקור היה יכול לדמיין כדור. התיאורים אם כן מאפשרים לקורא לדמיין כדור, היות שהכדורים שתארו הם כדורים פשוטים, ידועים ומוכרים. מבלי לעבור עוד פעם הכל זה, הטענה שלי היא שהמקורות, על אף שבשבילנו המשניות הן מאוד מורכבות, אבל בעת העתיקה אנשים היו מכירים, ולכן לטענתי היה עולה בראש שלהם לפחות תמונה גנרית של סוגים שונים של כדורים. כן? אנחנו עוברים לחיות מחמד. כן? אנו לא עוסקים כאן בחיות מחמד כחיות מחמד, אלא כבעלי חיים שתפקדו או שימשו כצעצועים. לדוגמת, חרקים מסוגים שונים. פעם הבאה של הנכד של מישהו מחליט שהוא רוצה לשחק, או הילדים כנעים נמלים וחרקים וכל מיני הדברים האלה, רק דעו שיש מסורת יהודית, גם רומית, כן? עתיקה שהדבר הזה כן מקובל. כן? אם שיחקו במשהו הצעצוע, ואז אנו שוב שואלים, האם ניתן לדמיין את הצעצוע על פי מה שכתוב? לדוגמה, וזה מקור שלא הבאתי, כן, לפחות על זה, משנה בשבת, רבי יהודה אומר, אף המוציא חגב חי, תמי כלשהו, שמצניעים אותו לקטן לשחק בו. קטן משחק, כן, עם החגב.
שיחקו עם חגבים בעולם ההלניסטי רומי בכלל ואצלנו בפרט. כאן המבוגרים שומרים את החגב לילד לשחק בו. יש גם שינויי נוסח כאן וזה גם משנה. כן, אבל עוד 5 דקות, כן, בחלומות שלך. כן, אבל ננסה. כן, בתלמוד הבבלי, כן, אנחנו מוצאים שרב יהודה מספר, כן, שלפעמים כשאיזה חרק מת, אז מקיבים, ילדים בונים מצבה, ונותנים לדבר הזה, לחרק הזה, שם, ומספידים כאילו שזה בן אדם. הפסיכולוגים יכולים לשאול מה הם משחקים למעשה, משחקי מוות כאלה, אבל לזה אני לא אכנס. כן? מה שמעניין אותי זה, כשקוראים את המקורות האלה, אני קורא חגב, האם אני יכול לדמיין בראש שלי מה זה חגב? לעניות דעתי, התשובה היא כן. כן. מה לגבי כלבים וחתולים? אני הקדשתי מחקרים לחיות האלה, הכלב בעיקר מילי פונקציות של שמירה, עוקבי רועה ושמירה. ייתכן שהיו כאלה שהפכו חיות מחמד, אבל אין מקורות מפורשים על כך, ורק מקור אחד מתאר חתול כחיית מחמד, אבל לא של ילדים. ולכן, אם למישהו יש כן, כדור או חיות מחמד, כדור כלב או חתול, כן, כמעין צעצוע, זה לא פוצ'י מוצ'י, כן? מטרונה רומית, כן, לפדוג, כמו שאומרים, כן, בלועזית, אבל אצלנו זה יהיה פשוט איזה ג'רמן שפרד אחד גדול, כן, שמשחק לפעמים עם הילד, כן? אז השאלה היא אם אנחנו יכולים לדמיין את המקרים האלה, השאלה היא גם כן, כן. והנה משהו, כן, משהו מעניין, כן? כאן יש דוגמה, זה לאו דווקא כמובן חתול או כלב, כאן יש פשוט דוגמה של ילד שיש לו מעין צעצוע, כן, תרנגול. תרנגול למעשה יותר כן, גדול ממנו. כן, ואם נלך למעלה, הנה יש מה שנקרא גם בלועזית פולטוי, זאת אומרת צעצוע שמושכים. בכל המחקר הארכיאולוגי ובכל המקורות הארכיאולוגיים ובכל מה ש... בינתיים מצאנו מבחינה ארכיאולוגית אין בממסא היהודי פולטויס כאלה. כן? כאן זה במקרה סוס, אבל גם יש הרבה מאוד של כלבים וחתולים. הדברים האלה לא נתגלו, היות שלדעתי לא היו חיות מחמד. כן? ולכן אני גם כן לא כל כך צריך לחפש אותם. וזה בעצם מאפשר לי למעשה ללכת כן, לנושא הבא. שזה חלקי משחק או game pieces. אלה הם דברים שאנחנו מכירים. כן? הילדים שיחקו בכליות או באגוזים שניתנו להם על ידי חנווני כדי למשוך אותם לחנות. עוד לא הגענו לקוביה. כן? במשנה במסכת בבא מציע אנחנו מוצאים שהחנווני אסור לו לחלק כליות ואגוזים לתינוקות כדי למשוך אותם לתוך החנות. האם אנחנו יכולים לדמיין בראש שלנו את הדברים האלה? התשובה היא חד משמעית. מי לא? איזה אגוז? מה זה משנה איזה אגוז? איזה אגוז שנדמיין זה כבר מספיק. כן? וכמה מקורות שאני מדלג עליהם. ואני מדלג על כך שגם נשים, כן, גם נשים משחקות עם אגוזים וגם עם תפוחים, והאם אנחנו יכולים לדמיין את האגוזים ואת התפוחים בלי בעיות, כן? עכשיו, רק אני אעיר דרך אגב לגבי אגוזים שאנחנו יכולים לדמיין, הרי יש איסור של אכילת אגוזים למעשה בליל ראש השנה, והטענה היא, כן, שמדובר למעשה, כן, בחטא בגימטריה מינוס האלף. אני כתבתי במקום אחר שיש סיבה אחרת הקשורה למעשה למשחקים. הסיבה היא, כן, שילדים בחברה הרומית וכנראה גם אצל היהודים, היו משחקים משחקי הימורים, כן, עם אגוזים כאלה. ולכן חז"ל לא רצו שהילדים יקומו מהשולחן בליל ראש השנה ויתחילו לשחק משחקי הימורים. בלי כסף נגיד. אבל האם אנחנו יכולים להבין מה הם, כן, האגוזים האלה? כמובן שאנחנו יכולים להבין, כן, המקור המפורסם שאנחנו מכירים, כן, לגבי המשחק בקוביה שמזכיר גם משהו שנקרא טיפסיס, כן, אנחנו פחות או יותר רואים את הקוביה, כל הדברים האלה היו מוכרים, כל הדברים האלה נתגלו בחפירות ארכיאולוגיות לא יהודיות, כן, forget it. כן, יש לי עוד 30 שניות, ידידי חיים, איפה הוא, כן,
זה בסדר, אתה גם דיברת. כן, ולכן, כן, זה יהיה עוד שתי דקות. ולכן כל הדברים האלה ידועים, ולכן כל הדברים האלה מן הסתם אנחנו יכולים כן למעשה להכיר חז"ל שוב ברמה הבסיסית. הדבר האחרון בעצם ש... כן, חז"ל מתארים ילדים למעשה שמשחקים כן בכובעים של צבא, כן? אני לא אקרא את המקור, יש שם טכני, אני לא אקרא את השם הטכני, כן? לא משנה, חבל הזמן. ולכן השאלה היא אם אנחנו יכולים לדמיין את הדבר הזה. יש לנו כאן שני כובעים כאלה שהם גנריים, סביר שהילד היהודי הכיר את הדברים האלה. ואני לא אקרא את המשחקים או את הצעצועים הפולחניים, אני אבטר על זה, אבל אני אסכם ואגיד. חז"ל ידעו מה שהם עושים. חז"ל, כמו שאני אמרתי מלכתחילה, ידעו שאין לנו לא איורים ולא פאורפוינט ולא תמונה ולא ציורים. וכשהם מתארים משהו, הם צריכים לתאר את זה בדרך שאנחנו יכולים להבין מה הם מתארים. והם עשו את זה לדעתי בצורה יוצאת מן הכלל, ברמה הבסיסית, כשהם גם כן משאירים, אם זוכרים את רבינו, את התוספות בראשי, לפעמים מספיק, כן, אפשרות ללכת לכיוון זה או אחר. מי שמעוניין לקרוא יותר על זה בחוברת האחרונה של כתב ה-8 Images, באנגלית יצא מאמר, ושם נדעו לי לכתוב כמה שרציתי. תודה רבה. תודה רבה.